וברוכים הבאים לפרק השני בסדרת הצ'יטים שלי. בפרק הזה אמרתי שאני אראה לכם איך מזמנים מכוניות, את המכוניות שאפשר לזמן. ובפרק הקודם הראיתי לכם איך מזמנים אופנועים ואופניים. מי שלא יודע, מי שרוצה לראות, יודע, סלפי! אוקיי, אז נתחיל. אוקיי, זה מכונית שקוראים לה קומט. קומט קוראים לה, אני עכשיו מזמן אותה. פאק, נראה לי שהרבסתי מישהו. כן, הרבסתי מישהו. הנה, זאת מכונית. אני לא יודע אם היא יותר טובה, יש כאילו נראה לי שתי מכוניות, לא, שלוש מכוניות. אבל יש כאילו שתיים שהן טובות בעצם, ועוד אחת שאני תכף אראה לכם, אני לא רוצה לגלות. ונראה לי שהיא, אני לא יודע אם היא יותר טובה. נראה לי זה, אני לא כל כך מבין במכוניות, אבל לא, אני שום בעצם את המכונית הזאת. זה אמרו קומט. נראה לי שלא, זה לא יכול להיות פורשה. לא, כי חבר שלי אמר שזה פורשה פעם, אבל לא נראה שלא את המכונית הזאת. היא כזאת לשתיים, היא נראית קטנה כזאת, חמודה. זאת אחת מהמכוניות. היא לא יותר מדי מהירה, היא גם לא כזאת איטית, היא באמת אוקיי, עכשיו אני אזמן מכונית אחרת. הופה, הנה. זה נראה לי המכונית של פרנקלין הרגילה, רק בצבע לבן. אם עוד לא הסברתי לכם, אז אני לא שואלת על הצבעים. זה מה שיוצא, אני מרוצה כאילו. היא גם לשתיים, נכון, היא נראית לארבע, היא לשתיים. היא, תראו, נחמדה. כן, נחמדה בעצם, היא רגילה. לא כזאת מהירה, היא כמו השנייה, הנה. כמו זאת. בואו נכין אותה. מה זה, גם מתקשר נראה. כזה תריב וכזה תריב. אוקיי, ועכשיו המכונית האחרונה. אתם יודעים מה? אני לא אומר לכם מה אני. אתם תראו שאני אזמן אותה ואז אתם תראו מה אני. אוקיי, אני עכשיו עושה אותה. בום! כן, זאת לימוזינה. היא לא כזאת מהירה בכלל. לא יודע, מן הסתם. כן, זאת לימוזינה אמיתית, קרטית. זה הכי מהר שלה, כאילו, אני לא מפסיק ללחוץ על הגז. וזה הכי מהר שלה. כאילו, לא נגיד שהיא לא הכי טובה. אבל אם אתה רוצה אותו לקרטי כזה, אתה יודע, לדפוק הופעה, אז זה יכול להיות נחמד מאוד. כן, המכונות נעלמו, כן, כדבר. מה קרה פה? טוב, אז המכוניות זה לא כזה הרבה. לא נראה שיש עוד מכוניות. כן, יש עוד אחת, עכשיו אני אזמן אותה. אוקיי. פאק, יריתי. אוקיי, אם יריתי לא טוב, עשיתי משהו לא נכון. כי לא אמורים לראות. אוי, מה זה? משהו לא טוב. כן, אפשר לזמן פה. שנייה, בוא נלך למקום עם שטח פתוח. זה גם אחד מהקטעים. אתה לא יכול לזמן כאילו לימוזינה בתוך, אני יודע מה, ברחוב צר. או כל משהו אחר. נגיד אופנוע אפשר, אופנוע לא כזה סובך וזאת, אבל כאילו צריך שיהיה לך שטח מספיק. אוקיי, עכשיו אני אנסה לזמן את זה. רואים, עכשיו הצלחתי. כן, זאת עגלת גולף. היא גם עם בעיקר לדשא. כן, היא איטית רצח. לא רצח, היא איטית אבל. איך אתם אומרים? קולנועית, כדי לא להעליב את הסקטים האלה שאומרים להם. הם נוסעים באוטו של שנות ה-80, זה גם קולנועית. ואני עד עכשיו מנסה להבין מה הקשר בין זה לקולנוע. טוב, אני רואה שאני אף פעם לא אבין, או שפשוט מישהו יגלה לי. אז נתראה בפרק הבא, שבו אתם הולכים לשמוע טוב, כן,
אני הולך להראות לכם איך מזמנים מטוסים, אווירונים, מה שאתם רוצים, מה שאפשר לזמן בקיצור. ואחרי זה נראה לי שאני אעשה פרק של כל מיני דברים כאילו אישיים, נגיד invisibility, רובים, כל אלה. אז כן, הפרק זה שיהיה אחרי המטוסים יהיה פרק ארוך, כי יש הרבה כאלה. אבל אני לא אקנה את כולם, אני נותן את העיקריים, כי זה הכי טוב. אז כן, נתראה בפרק הבא, יאללה ביי.